הקרוקטה. זה פירוש לאגדות רבא ברבא חנה. הוא ראה צפרדע, דאביה כי עקרא דאגרוניה. הוא ראה צפרדע אדירת ממדים, כמו הכרך שנקרא אגרוניה. ועקרא דאגרוניה כמה הווה, כמה הוא היה, שיטין בתי. הוא היה שיטין 60 בתים. עתה תנינה בלעה. בתנין בלע את הצפרדע. עתה פושקנצה ובלעה לתנינה. פושקנצה. נשמע זה שפה אירופאית, משהו. גרמנית כזה. עורב נקבה. זאת אומרת, זה איזה מין חד גדיה כזה. יש את התנין שבולע את הצפרדע, ויש את החורב. את נקבת העורב. איך אומרים נקבת העורב בעברית? עורבת? עורבנית. ובלה לתנינה, היא בולעת את התנין. וסליק יתיב באילנה. זאת אומרת, העורב, אחרי שהוא בלע את התנין שבלע את הצפרדע, יושב על גבי העץ. תחזי כמה נפש חיילת אילנה, בואו ראה כמה גדול כוחו של האילן. הרי זה צפרדע אדירת ממדים. זה תנין, הוא גם צריך להיות אדיר. והעורב עוד יותר. אמר רב פאפה בר שמואל, לא הווייתם, לא הימנה. אם לא הייתי שם וראיתי, לא הייתי מאמין לדבר הזה. טוב. זה נשמע כמו איזה ספר אגדות ל... ילדים או תירדים. היה ביחד עם רב פאפה בר שמואל באותו אירוע? כן. לא. מה זה אירוע? כאילו בסיפור הזה. זה השגה. טוב, אז בוא נראה. כמובן, אם לא הייתי במדרגה להבין את ההשגה הזאת, אני לא הייתי מאמין שיש דבר כזה. אז צריך כמובן להבין מה עומד מאחורי הדברים האלה. אז זה מערב ככה. הנה עיקר מידת התורה היא חסד. כמו שכתוב בנוסח התפילה, כי באור פניך נתת לנו תורת חיים ואהבת חסד. אמנם, זה עיקר מידת התורה. כן, החסד הזה, ההטבה. זה מה שאמר רבי עקיבא, אהבת לך כמוך, זה כלל גדול בתורה. זאת אומרת, להיטיב, להיטיב עם עצמנו, להיטיב עם העולם. אמנם שלמות התורה ושורש האמונה, שיהיו כל המידות כלולות בה בסוד האחדות. וגם מידת האכזריות, כשמשתמשים ממנה לקדושה, היא דבר המשלים את התורה. כן, הרב כותב את זה בלא מעט מקומות, שגם מידות שנתפסות בעינינו כמידות רעות, כזאת שיכולו ברא אותם לבטלה. אלא אנחנו צריכים לדאוג להוציא אותם לפועל בתנאים הנכונים, ואז הן הופכות להיות מידות שפועלות תיקון בעולם. אם כי יכול להיות שבתנאים הרגילים אז הן פועלות קלקול, אבל כשיש מצבים מסוימים, תנאים מסוימים מתאימים, אז המידות האלו שיוצאות לפועל פועלות תיקון גדול במציאות. כמו לדוגמה, מביא פה את מידת האכזריות. שוודאי שבמצבי החיים הרגילים האכזריות זה דבר שלילי, אבל יש מצבים שבהם נכון להוציא לפועל גם תכונה כזו. והנה שורש החסד, תחילה פועל לאהוב את עצמו, שזהו גם כן חסד, ידעו איך עזר לשבירת הגוף. בואו נגמול חסד ליד העלובת. ורחדים גומל נפשו יש חסד, אין הנפש הבהמית שיש באדם. זאת אומרת, מה זה שורש החסד? שאמרנו, שורש החסד, החסד זה בעצם להיטיב. מרחב החיים הקרוב ביותר לאדם, שהוא צריך להיטיב. ולתקן אותו, זה עצמו. המציאות, המציאות של סביבת החיים שלו, קודם כל להתחיל משם. והמציאות של סביבת החיים אפילו הנמוכה ביותר שקשורה אלינו, גם היא צריכה טיפול הגופניות. כשאדם
מעמיד את, את גופו, אדם דואג לצורכי גופו, אז הוא עסוק בתיקון, הוא עסוק בהטבה, בהטבה של סביבתו שלו, של מציאותו שלו. אבל כשעל פי התורה מזדמן שצריך למסור נפשו למידות אכזריות כדי לקדש שם שמיים, אך אצל איש בעל מידות טובות דבר כזה נפשו בעצמו במקום הצריך. זאת אומרת, כשיש זמנים מסוימים, כמו שאמרנו, תנאים מסוימים, צריך גם להוציא לפועל תכונות קשות, תכונות מקולקלות, שההוצאה לפועל בדרך כלל היא קלקול. אז אכזריות, יש מצבים, הוא אדם בזמן מלחמה. צריך לפעמים להוציא לפועל תכונה כזו של אכזריות. אז אצל אדם שיש לו מידות טובות, אם תדרוש ממנו למסור את נפשו, אז לזה הוא יהיה מוכן. יהיה לו יותר קל, אבל להיות אכזרי על אחרים הוא דבר יותר כבד, הוא מנגד למידות הטובות. זאת אומרת, אדם בעל מידות מתוקנות, יותר קל לו למסור את נפשו, לסבול, אפילו למסור את נפשו פיזית, לגמרי, במקום שהוא, שצריך למסור את הנפש, מאשר לפגוע באחרים. אך כשמזדמן שהשעה צריכה לכך, זאת אומרת שיש צורך במציאות שאדם יפעל מתוך תכונה אכזרית, נאמר על זה ארור מונח חרבו מדה. זאת אומרת, הפסוק הזה בא לומר שזה חמור, חמור להשתמט במשימות שמצריכות אכזריות, כאשר באמת זה מה שנדרש להוציא לפועל, כאשר יש תיקון שיוצא במציאות מתוך הפעולה הזאת. ושאול נחשב בחמלתו על המלאק. אך כל זה אינו כל כך כבד כשהאכזריות היא על גויים, כמו שלפעמים צריך להתאכזר גם כן על פושעי בני ישראל, שהם נחשבים בנים ממש לכל יראי השם. ועל זה נאמר, ואת אחיו לא הכיר, ואת בניו לא ידע. זאת אומרת, אם יש אכזריות על אנשים גויים, שבאופן טבעי אנחנו מרגישים חוק מהם, לא בגלל שאנחנו שונאים גויים, אלא הם לא נמצאים במעגלי הסולידריות והקרבה הקרובים יותר. כל אדם שהוא בריא בנפשו, הוא קרוב לבני עמו. אז על גויים זה, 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 זה יותר קל. או על פושעי בני ישראל, זה כבר קשה. וזאת היא האדירה של מידת האכזריות. ואם כל זה לא נמנעת בחוק השלמים, בוא צריך להוציא לפועל תכונה לא קלה, אבל אנשים שלמים, אנשים צדיקים, כשזה נדרש, אז הם יבצעו את הדברים. ואינו מתרחק על ידי זה מהשלמות, עד רבה, בזה הוא מאתר שלמותו ועולה ומתחזק בעץ החיים. כלומר, בזה שהאדם פועל, אף על פי שפעולתו כרוכה באכזריות מסוימת, הוא לא מוריד את מדרגתו. להפך, הוא מתפתח כתוצאה מהדבר הזה. עכשיו, צריך אבל יותר לסייג פה את המושג של ההתפתחות. זה מסתבר מאוד שברבדים החיצוניים יותר של הנפש, אז יש פה ירידה. ברור שהוא יצטרך אחר כך לשקם את עצמו. אדם שיתרגל לשפוך דמים, אף פי שעושה את זה כמלחמות השם, יש בו איזה סוג של חספוס, איזה סוג של קלקול. זה ברובד הפסיכולוגי יותר חיצוני. אבל לכן הרב פה, כשהוא מדגיש את השלמות, הוא מדגיש את הכשלמות מאוד פנימית, כי איך הוא קורא לשלמות, ועולה ומתחזק בעץ החיים. זה שלמות מאוד פנימית. השלמות הזאת לא די קיימת, אם כי ברבדים יותר חיצוניים של האישיות, יהיה פה דבר שמצריך בסופו של דבר תיקון. ומזה אנו יכולים להכיר כוח הגבורות הקדושות הנכללות בתורתנו הקדושה,
שאורייתא בגבורה התייבת. זאת אומרת שהתורה ניתנה מתוך גבורה. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות שיש לנו כל מיני מצוות בתורה, שבשביל לקיים אותם צריך גבורה גדולה. מצוות שקשורות למלחמות, מצוות שקשורות לאנשת פושעים, זה מצוות שמצריכות התגברות, התגברות על הטבע העדין, על הטבע המתחשב, ולבצע את הדברים. באמת, הרואה מרחוק אדם מתנהג במידת אכזריות, אינו יכול לצייר שעוצם עיקר כוונתו לקדושה וחסד אמיתי. כן, זאת אומרת, כשאתה מסתכל מרחוק, מבחוץ, אתה רואה פלוני, לא יודע מה, נלחם. אז לא נראה לך שיש פה איזה משהו ששייך לאידיאל גדול. זה נראה לך. אילוצי החיים, אתה יכול לקרוא לזה, ולא להפוך את זה להיות איזשהו הטבה עם העולם, וחסד, ואידיאל גדול. זה לא נתפס במבט חיצוני. רק מי שמגיע למעלה זו, הוא בא למקום איש כזה, ורואה איך כל מחשבתו היא רק לחסד. הוא מאמין שהוא אחוז בעץ החיים, שהוא מקור החסד והרחמים על ידי מידיעת אכזריותו. זאת אומרת, רק אדם שמגיע למדרגה כזו, שהוא מסוגל להוציא לפועל תכונות כאלו בעייתיות, תכונות שבחיים הרגילים הם קלקול, כמו אכזריות וכדומה. רק אדם כזה שהוצאה לפועל של עניינים כאלה לא מורידה אותו, אדם כזה מסוגל להבין שיש מדרגה מאוד פנימית ועליונה שנבנית מתוך העיסוק בתיקונו של עולם, כשזה כרוך בפעולות מהסוג הזה. אבל כמו שאמרנו, מבט חיצוני זה יראה כאיזה מין משהו אכזרי, ולא יהיה נתפס איך הדבר האכזרי הזה יש בו דבר שמרומם את נפש הפועל. כן. מה ש... חייבים מלחמה, שההבטחה שלא תשחט. כן, עוד פעם? מאוד הקרב, המלחמה, שאדם רואה שמלחם. כן. שלא תשחט מזה, שזה... זה מוגע למה שאמרנו, אבל הרב הסביר קודם, שתמיד צריך לשקם את הצד של... נכון, ברור שצריך לשקם. אז גם שם זה לא שם יש הבטחה שזה לא יקרה אם אתה... לא, תראה, גם אם סייעתא דשמיא שזה בסופו של דבר... יהיה בצורה מצומצמת, אבל תמיד זה מצריך איזשהו... כי נוצר חספוס, זה לא יהיה בצורה לא טבעית, כן? זה יהיה סייעתא דשמיא שזה יהיה בצורה מצומצמת, אבל ברור שיש את התחושה הזאת, שיש פה משהו שהתקלקל וצריך תיקון. הלאה. זה העיקרון, בוא נראה עכשיו את הדברים של רבא בר חנה. וזה שאמר לדידי חזליה, יקרוק את הצפרדע. מה הקשר לצפרדע? והצפרדעים מסרו נפשם על קידוש השם במצרים. ואמרינו בפסחים עם ג' עוד ב', שחננה משלו ועזרם עמדו כאן חורמים צפרדעים. למסור נפשם על קדושת השם לחופשן האש. מעניין שהצפרדעים הם בעלי חיים שחזל נכנסים לתכונה של מסירות נפש. זה מדרש, כן, מה שחזל אומרים, זה לא כאילו, זה פה המילה משונה, הדבר הזה. אני לא שייך לדבר על צפרדעים, כאילו יש להם איזה מין עולם ערכים שהם חיים מתוכו, והם מוסרים את נפשם. לא, ולמוד מהם, אתה יודע, זה היה מוזר קצת. זה שלב ב'. כן. תראה, אם הם ברי אחרי, אז אתה יכול ללמוד מהם. זה שם. לא, כי אז אומרים את החילוק הזה, מהם אחד בחר פה, אחד בחר שם. בסדר, אבל זה אומר שיש להם גם איזה מין אפשרות, מה בעלי חיים יכולים לקלוט באינסטינקט שלהם, שיש פה אפשרויות שונות, אבל הם הבינו שהם, מה זה הבינו? זה הבינו במושגים הצפרדעיים שלהם. כן, זה לא שהם יכולים להביא לך עכשיו איזה שיעור שלם על מסירות נפש. זה במושגים של תפיסה. תפיסה חייתית של בעלי חיים, יש גם להם כנראה איזה שהם מרחבים מסוימים
של פעולה אפשרית. אם כי זה לא בחירה במובן שאנחנו מכירים אותה אצל בני אדם. ומתוך ההזדהות, ההרגשה, האינטואיציה שיש להם, הם היו שותפים למהלך. זה כן אפשר לראות שאצל בעלי חיים יש איזה סוג של קליטה אינטואטיבית של כל מיני דברים שקורים במציאות בצורה, מבחינה מסוימת, בעניינים מסוימים, אפילו בצורה עדינה יותר מאשר מה שבני אדם מסוגלים לקלוט. כן, כתוב בחז"ל שיש איזה עוף שקוראים לו שרק-רק או הרחם, שהם עופות שמסוגלים לחוש בתהליכי גאולה. לפני שמשיח בן דוד בא, אז הם מרגישים את הדבר הזה. אז מה הפירוש? הרב לא רואה את זה רק כמשל, וזהו? זה משל, מה פתאום. מה זה למשל? זה גם, אבל לא רק. כמו הצפרדיה פה. זה לא רק משל. זה תכונה. זה סוג של אפשרות לקלוט דברים. הרב, לכאורה הדבר הכי בסיסי בכל חיי זה לברוח מהאש. ופה הוא נגד הדבר הזה, והם יעשו לתוך האש, זה כאילו, זה נכון. לא, אבל אתה מייחס את זה להם. זאת אומרת, בפשטות, זו תפיסה פשוטה, בעלי חיים זה גושי חומר. שאלוקים זרק אותם תוך האש. כמו שהוריד אבני ברד מהשמיים לארץ, הוא גם זרק צפרדעים תוך האש. ואז אתה לא יכול ללמוד מהם, זה לא קשור, מה אתה לא יודע? אותם זרקו, ואת חניהם של מה זרע אף אחד לא זרק. הם במחירת החופשית צריכים לפעול. טוב. בקיצור, אז התכונה של הצפרדע זה מסירות נפש. דאביה כעקרה דאגרוניה. הגודל של הצפרדע הזאת הייתה כמו העיר הזאת. דהיינו שנכללת בכל מיני גבורות. ששישים מהם המלאכות. כן, יש שם 60 בתים. סוד שיטין פולסי דנובה, סוד הגבורות הנכללים ב... מה זה וו קוף? כי אם, אני לא יודע מה זה, כלול למעשר, ועניין הכר הדאגרוני הוא מלשון גרון, שהגרון בו מוצאים הדינים, על כן סוד השחיטה מהצוואר שמגירים ומוצאים ממנו הדינים. על ידי כן מותר. לא ניכנס את כל הפרטים הנסתרים שיש פה, אבל באופן כללי, העיקרון זה שהשישים פה, שרוזים ביחס למרחב הזה של הקרא דאקרוניה, יש בו את האופנים השונים או את המשמעויות השונות של ביטויי גבורה. כלומר, מסירות נפש זה ביטוי של גבורה. כיוון שיש לאדם אינסטינקט חיים עצום. ואינסטינקט החיים של האדם גורם לו לעשות הכל על מנת לשמר את החיים. אפילו לסבול סבל נוראי. ואם אדם מוסר את הנפש, זה אומר שהוא מצליח להתגבר על האינסטינקט הזה, שהוא עוצמתי במיוחד. זה הכוונה כל מיני הגבורות האלה. בסופו של דבר ללכת נגד האינסטינקט הזה, נגד העוצמה, זו גבורה עצומה. והקרא דאגרוניה, כמה אביה שיטין בתים, רומז ל-60 בתי דינים. דהיינו שיש בחינה זו בנפש, שכל מידות הרוח מתלהטים בדינים. דינים זה הגבורה, זה שאדם פועל מתוך נחישות ועוצמה. הוא לא מרחם, כן, אפשר לומר כך. הוא נוהג על פי הדין, בלי לוותר, והוא פועל בצורה מאוד נוקבת. זו התכונה הדינית הזאת. הוא מתחזר עצמו, כוונה על עצמו, במסירות נפש על קידוש השם. אז זה המצב הראשון של החזריות של אדם על עצמו. אולם כל זה אינו כי עם אכזריות על עצמו, אבל גדולה מזו כשמתלבש באכזריות על אחרים, לצורך קידוש השם, להינקם באויבי השם. וזהו עת התנינה, שהוא אכזר, הוא אכזר גם על אחרים, בלע
שביטל מידת אכזריות של עצמו, נגיד מידת אכזריות של אחרים, שהיא אכזריות יותר גדולה. כלומר, מה הכוונה שהתנין בולע את הצפרדע? הצפרדע היא מתאכזרת על עצמה, והתנין מתאכזר על אחרים. יש פה עוצמה יותר גדולה של אכזריות. כי גם אם אדם יכול בנסיבות מסוימות להתאכזר על עצמו, הרבה יותר קשה לו אם הוא אדם ישר ואדם מתוקה להתאכזר לאחרים. אך כל זה הוא כעין כל זמן שאינו צריך להתאכזר על בנה. אבל לפעמים אתה פושקנצה, דיין הוא עורב נקבה, שמה זה התכונה של העורב? מלאה דינים ואכזריות על בניה, כעורב שהוא אכזרי על בניו, ובלעה עד שלא נודע שבא אל קרבו מידת אכזריות לגבי עצמו ועזרים ממנו נגד מידת אכזריות על בניו. כן, זה מידת אכזריות נוראית. עוד יותר גדולה מאשר האכזריות שקיימת אצל התנין הזה. ועם כל זה, סליק ויאטיב באילן ובעץ החיים. זאת אומרת, מה המשמעות של הישיבה של העורב הזה בעץ החיים? המשמעות שעם כל האכזריות, יש פה בפנימיות החיים של האדם התפתחות עצומה של דבקות בטוב, כיוון שהאכזריות הזאת היא דבר שנצרך לתיקון המציאות. להפריח פרי חסד וטובה בעולם, כי כל מגמתו הייתה חסד לטובת העולם כולו, ובשב הערך הוציא מהקרן. זה לא סתם איזה מין אכזריות כזו, אלא אכזריות עצומה שנצרכת לתיקונו של עולם. אמר הפאפה בר שמואל, אילב דאב היה תם, שבאתי לכלל מידה זו לקיימה בעצמי, לא המנה. זאת אומרת, לא הייתי מסוגל לתפוס שכל זה יעשה מצד חסד וקדושה. כי הייתי בוחן את הדברים בצורה יותר חיצונית, והייתי אומר, יש פה אכזריות נוראית וקשה, שבסדר, אולי יש אילוצים, אולי יש אונס, שמצריך אותה לפעול בצורה כזאת, אבל לומר שזה בונה בפנימיות הנפש תכונה טובה של טוב וחסד, זה דבר שלא הייתי מעלה אותו בדעתי. אבל זה אמר, תחזי כמה נפש חלת אילנה, כמה גדול עוצמתו של האילן, כי כל הדינים הללו הוא לתכלית חסד. אנו יכולים ללמוד כמה גדול כוח החסד, עד שכל הדינים הללו בטלים לגביו ונכללים בו, והם הנחשבים גם כן על גורל החסד. מה זה כמה גדול כוח חסד? זאת אומרת שיש אפשרות שגם פעולות שהן קלקול מאוד מאוד גדול והן בתכונה הרגילה שלהן הפוכים מהטבה, אבל כשנעשים בהקשרים של הטבה הן מקבלות ערך עליון. זה מה התושלח הזה שהם מרומים את הכל? כן, זה התכונה של הטבה. זאת אומרת שהם נעשים בהקשרים של הטבה ותיקון, אז כל התכונה השלילית שלהם מתבטלת. אז מה, מושג חסד כאילו הוא רוצה להגיד הוא מושג רחב, זה מה שהתברר לנו? זה הגדלות שלו? שהוא יכול לכלות גם במצבים כאלה. עכשיו תדלגו על האיגרת הזו שאמרתי לכם. כן, גם האיגרת הזו עוסקת בעניינים של מלחמות והלגיטימציה של מלחמות. הוא כותב, מה? אותו שלום שוחד, הוא צריך לעשות תיקון לעשות שהוא לא אומר שאני שייך עכשיו לתיקון של המציאות, יותר תורה. אני חזר לדין הזה שצריך לעשות... כן. לתקן את הישבה שמוגלת בעוף הזה, להרים אותו, אלא לפתור, אני אומר, אני צורק. לא, אנחנו מדברים על דברים של מלחמה, לא על דברים. לא, אני אומר, גם... בואי שחזרים. מה? במה? החזריות שאתה שוחט. אה, בסדר. אבל זה לא נתפס, זה לא צריך להיות נתפס אצלנו כאחזריות, כיוון שיש בנו תכונה נמוכה שהיא צריכה לצאת בפועל, באופן כזה, כמו שכותב,
במאמר אחר של הצירפונות, שאם אדם ינסה להביא את עצמו לדרגה מוסרית, שאין כעת במדרגה של האדם להגיע אליה, אז הוא עלול למצוא את האכזריות שקיימת בנפשו, היא באה לידי ביטוי בצורות הרסניות הרבה יותר. המין האנושי בכללות, זאת אומרת, יש לך כמה שהם שוחטים עם כולם, אז כולם יש את המדרגת. לכולם יש איזשהו קלקול שמצריך הוצאה לפועל של תכונה אכזרית, אבל זה לא אכזריות, זאת אומרת, אנחנו עושים את זה בצורה כמה שפחות גורמת סבל, ייסורים. זה אומר כאילו במצב הקיים? כן, זה לא מצב אידיאלי. זה אומר שגם במצב הקיים, אדם כאותה אכזריות חייבת לצאת מהנפש באיזו סיטואציה, אם אתה רוצה אותה במקום הנכון, היא תעשה במקום אחר? כן. מה ההיגיון פה? מה ההיגיון הרוחני פה? זה כמו בכל דור פסיכולוגי. אם אדם יש בו כוחות שלא באים לידי ביטוי והם דברים חזקים, הם יתפרצו בסוף. אבל אתה מצווה להוציא אותם, קודם כל. רק תמצא את המקום הנכון. אתה צריך לדאוג שהם יצאו בצורה לא הרסנית. ואז הקדוש ברוך הוא כאילו נקרא זה, שם את זה בתורה, את כל המצוות שצריכים להוציא מהמחזריות, לחמה ברעה, ארגון מרשעים, כל זה. לא, שם זה בגלל שהעולם צריך את זה. לאכול בשר אתה לא חייב. כן, מה, אז הוא שם בך את המידות האלה וכדי שתפעל בהן בסיטואציות האלה? כן, הם ישנם, כי זה חלק מהמצב הנמוך של המציאות, שיש דבר כזה, אז במילא גם יש את האכזריות. כן, תסתכלו בעמוד 508. הנבואה, הצופה ברוח אלוהים חיים מנשמת גוי ואדם, העיד על גזע עמלק שניגודו לאור ישראל הוא ניגוד עצמי, שתרופה אין לו, כי אם מחות זכרו. מה זה אותה נבואה שצופה ברוח אלוהים, חיים ונשמת גוי ואדם? זה התורה. שתרופה אין לו, כי אם מחות זכרו, כדי ליישר את הדרך של התולדה הישראלית מעבר למכשול יותר גדול. זאת אומרת, אין אפשרות לחיות בעולם מתוקן בלי... להחטאת זרע המלאק. זאת הנבואה בעצמה. היא הצופייה הליכות האדם אל עושר השלום ועדנת האהבה יותר בהירה. זאת אומרת, אותה תורה, אותם עניינים נבואיים, כמו שנבואת שמואל ונבואת הנביאים אחרים שמדברים על מחיית המלאק, הם גם מדברים על איזה מצב אוניברסלי של שלום ואהבה בין מהבריאות. כשיבוא יום והאנושיות לא תמצא לה כל צורך בשום מפעל של שנאה, בטוחים אנו שאז זכר המלא כבר קלה ואינו. זאת אומרת, זה כבר עולם מתוקן. ושבע אומות, שרק מפני אותו השריד אשר נועלנו יותר מהן, גרמנו לנו כל אותם הצערות החומריות והרחוניות, ולמדנו לעשות כל תאוותיהן, שריפת בנים, בנות, באש, ותאוות האמורי, אשר היום, אחרי אשר היד האלוהית הפיצה את עלי מאפליה אלה לכל עבר. זאת אומרת, השבע אומות, שהקלקול בהם זה לא כמו הקלקול של עמלק, שיש בהם רע עצמי, אבל בשבע אומות יש קלקולים שקשורים לעבודה זרה, לתרבות קלוקלת. ואנחנו יודעים שהיום כבר עבד זכרם, כמו שהרמב"ם כותב, כי הם התפזרו, והגזע הזה של השבע אומות כבר לא קיים בעולמנו. לא קיים, הכוונה יכול להיות שיש פה ושם איזה שם, אבל הוא לא יודע עולמי. זה היד האלוהית הפיצה את עליני מאפליה האלה לכל עבר, כן? כי גם המציאות של העבודה זרה בעולם השתלטה מאוד. לא נוכל גם לצייר את עומק הרשעה שהיה מאוחד כבר עם כל תכונת נפשם. זאת אומרת, קשה לנו לצייר כמה רשע היה יוצא וכמה רשע היה טמון בהם. תאי קירי שואל, למה התייחסנו עליהם באכזריות? לא נוכל לצייר כמה חשוב ושפל היה עולם בעלתי האכזריות הזאת שלנו. כמו שלא נוכל לצייר כמה רע ואיתיו היה לולי הערה התורה של אור השם דרכיו שהערנו עליו ובלכנו ההיסטורי. הערנו עליו הכוונה על העולם. טוב, זה כמה משפטים פה שמשלימים את הדברים שעליהם דיברנו. אם כי אני חושב שכל ה... המכתב הזה מאוד קשור לנושא שעליו דיברנו מקודם, כי הוא עוסק בעצם במלחמות ובהצדקה המוסרית
שעומדת בבסיס המלחמות, ואיך מתייחסים לכל מיני התנהגויות של גדולים בתקופת התנ״ך, שמתנהגים בחורה וזה עם ברוטליות ואכזריות. צריך לומר המקלה גם, גם מה שנגיד היו רציחות של מלאכים בתוך עם ישראל, גם זה היה, וזה בתוכנו, אז זה בגלל ההסתרה התרבותית, או שזה היה נצרח? זה בהמשך אותם בזה, זה בהמשך אותם.